שלום לכולם, ואנחנו איך קוראים לסדרה הזאתי? לא יודע. אנחנו פשוט בסדרה כלשהי, אין לי לפידים. יש אחד. איפה יצא מפה לזה? מה? אתה לא זוכר? יש לך איירון? תעשה לי טיפי, אני יודע. זה המיינינג שעשיתי. יש לי מלא איירון, אתה צוחק? יש לי 32. אין לי אוכל, תביא לי אוכל, אני חייב. כך. נתתי לך חצי ממה שיש. אתה חבר טוב. איפה מצאת צ'יקן? חכה לי רגע. לא יודע, אבל מצאתי. קדימה, בוא נלך. השתמשתי בכל השלוש. וסליחה לגבי מה שהיה פעם שעברה. אתה מזריז, כשאתה את כל הדברים. אני לא מזריז, קוראים לזה מיינר. פשוט היה לי בעיה בקובץ, אז לא יכולתי לעשות את זה כאילו, לא יכולתי לעשות איזה אימפורט או משהו, יכולתי להפוך את זה ל-mp4, אז סליחה לכל האנשים. אבל יש את נקודת מבטו של שחר. וגם בסדר. אוי, קרי גם מטומטם. יש לי הרבה קובץ. טוב, נראה לי שאני צריך ללכת לקובצים. מה עשית? זה הקריפר. והאינבנטורי שלי מלא. קדימה. לא ראיתי את הקריפר הזה. טוב, את זה נראה. מה אתה דפוק? איך עשית את זה? אני לא עשיתי את זה, זה היה קריפר אומרים לך. אני יודע. נראה שאני נזרוק גן פאודר. איך לא עשית קריפר? לא ראיתי את הקריפר, רציתי לבדוק אם יש קול אנחנו צריכים זכוכית. צריכים זכוכית, יש לך חול? מה? אנחנו צריכים זכוכית, יש לך חול? יש לי שוול, ויש כאן מקום עם חול, תעשה לי טיפי. טיפי. אני אעשה. קח את השב ויש כאן חול. זרקתי לך, הנה. בוא נעשה בית חדש. בית חדש. עוד מעט אנחנו נעבור. אני מעניק לכם על הערוץ שקוראים לו טו בוס. 2 ואז בוס. ערוץ, אם אתם לא מוצאים תכתבו נגיד. דוד ודני משחקים מיינקראפט. אולי. ואז אתם תמצאו את הערוץ שלו, הערוץ ממש טוב. זה הערוץ בין הכי העובדים שלי של מיינקראפט. טוב, יש לי 22 עמוד רגיל. לא קשה. אני לא אוהב טיבו, הוא לא הכי טוב שבעולם. אולי, הוא טיפה נוב בסרווייבל. אבל אוי, סקלטון. שנות הסקלטון שהם מתחבאים בין העצים. הם הכי מעצבנים. טוב, יש לי כמה חול בנבדוק. סטאק בדיוק. סטאק? סטאק ושש של חודש. איך? בטח, תבתי עכשיו. עם שוול אחד? כן. ירד ממנו חצי. מה? כולה חצי? אולי נעשה... יש כאן אקסטרים היט. יש פה חרב איירון. הייתה פה חרב איירון סליחה על הרצפה. מה? חכה שנייה, לא, זה לא שלי. אין לנו בגלל זה אני לא שומע את מיינקראפט. שבטעות חיביתי את הקול של מיינקראפט, ולא הבנתי למה אני לא שומע שום דבר. אוי, סליחה. האמת היא הבנת קרוב. בדרך כלל אני כן שומע, אבל בטעות חיביתי את זה לא מבין. טוב, אני מסדר לנו את הבית. יש לי, האמת היא 50 רגיל. טוב, אני מסדר לנו את הבית כדי שיהיה... לא, אני בונה אחד חדש. אנחנו בונים אחד חדש. אוקיי. פה לידו דירה כאילו... מעץ. אנחנו מחפשים מקום חדש. אוקיי, אני אזרוק מה, מחפשים מקום חדש כאילו? לא מקום, בית. אני זורק רוטן פלש. לא, כאילו, את הבית בונים במקום אחר או כאן? כאן. אנחנו עושים את הבית שיש לנו. אבל נראה לי שאני אקח גם קול שיש שם. אני אזרוק את הפלוט, פלינט לא. יש לנו הרבה איירון.
טוב, יש לנו איירון? כן, אני יודע שיש לנו לא, איירון. כן. טוב, אני זורק מקלות, זה לא יעבור. אני עושה חווה של זה, של איך קוראים לזה. איירון? לא. חוות סקוויד? כבר איירון. מה? חוות תרנגולות הנפט. אתה בכלל יודע איך לבנות את זה? לא, חווה או משחטה? חווה. בתור... אני אבנה את זה בחוץ. לא, אבל בחוץ שהרגלים ככה. נעשה את זה יש לי? בור של הקריפר. 10 קול. אני בונה את זה בתוך הבור של הקריפר. תמיד האינבנטורי שלי מפוצץ בצורה... צריך גם לארגן מדרגות. יש לנו... אתה בבית? כן. תקרוא קצת עצים על הדרך. אבל קראתי מלא עצים. אין לנו כלום, נשאר לנו עוד 5 עצים. תיקח את הגרזן שבתיבה ולך תקחות עצים. יש לי, אתה לא מבין שיש לי יותר מסטק של עץ שעוד לא הפכו אותו? עליך כאילו עכשיו? כן, כי אני קראתי לפני רגע. זה מעצבן. מה? זה מעצבן שכזה צריך לקפוץ וזה. אתה תלך. טוב, אני זורק כאן. כבד. תביא לי עוד עץ. אני מכין לנו איזה חוות תרנגולות. לא, בעצם אל תביא עוד, נראה לי זה מספיק. טוב, אולי אני אשאיר קצת לצ'רקול. אוקיי, תביא לי עכשיו שער לגדר. מה? שער לגדר. טוב. יש לי 3. אני בונה בית חדש. רגע, תביא לי קצת עצים. בסדר. יש לי 2 מקלות, תביא לי רק עצים. רגע, כמה מקלות צריך? בכלל, כן, צריך 4 מקלות. זה 2 עצים. בוא נעשה כזה בית בצורה יותר טובה. משהו נגיד, משהו מקורי. תבנה בית רגיל לא, הייתי אומר מקבלסטון, אתה תוכל לעשות שם הצעה. לא מקובלסטון. יש לי קובלסטון. ולא בא לי מקובל. רוצים מלבנה אבן? מה? אוקיי, יש לנו 2 תרנגולות בחוות תרנגולות. רק שכחתי דבר אחד. טוב, בוא נעשה אותו מצוין. בוא נעשה אותו מרווח. שכחתי שהם יכולים לעוף מעל גדרות. צ'יקן לא יכולים. בטח שהם יכולים. לא, לא. כן, כן. יכולת לעשות גם דירות מקובלסטון. וואלה, על זה לא חשבתי. לא משנה. בוא שנחצוב את זה ונעשה את זה. טוב, אני אבנה כאן בסדר. את זה. אוף, זה מעצבן. טוב, אני אבנה כאן את זה. אוי, זה מבזבז הרבה פחות. מה? אני יודעת, זה עושה לך 6. אני צריך טוב. אקס. אוקיי, עשיתי את זה בעיצוב כזה יפה. תראה, איזה עיצוב. עשיתי לנו בית מאוד מרווח. אולי נעשה גם רצפה. מעץ. רצפה מעץ, ברור. רצפה אתה לא רוצה בית מכוער. אז לעשות גם ריצוף. אנחנו כאילו ממשיכים לשמור קצת. זה נראה לי הכי נשאר. אנחנו נלך לקרוא בלצים, יש פה מלא. רוצה שאני אלך לקרות עוד? כן, קח את ה... חכה, קח את האקס הזה. קח את האקס. רגע, אני מכין עוד שער לגדר. תכין את זה קובל. כן, מה רציתי לבנות שער בקר? לגדר מקובלסטון, כן? כן. יש לא כזה... תכף סכומים. לנו לא יכולות לברוח. טוב, נשים את זה כאן. אולי נהפוך לסרבר על הארד, למרות שהארד זה כמו איזי. לא, נראה לך? כן, עשיתי survival על הארד, ובקושי שאני מפוצה. מה שרדת? שרדתי ועוד איך. יש שם נגיד איזה
סקלטון ואיזה קריפר. איפה? שמעתי מישהו שובר דיר. או לידי. טוב, יש נו, מצב שזה היה תרנגול. איפה? זה לא מצחיק. וואלה, זה לא רואים מצחיק לך. כמו ברובן. טוב. אולי נעשה גם סדרה עם אירובריין. אולי אני אביא לנו שתילים. מה, ואני אזמן עם המון של ההרובריין. הרובריין הוא מספיקים. לא, פלאגין, לא מוד. של הרובריין. כן. מה הבעיה? מה הבעיה להוריד מוד של סרט? בסדר, אבל למולטיפלייר זה לא גם אני צריך להוריד אותו? מה? נכון? האמת היא זה נכון. פלאגין אתה פשוט מוריד את זה לסרבר תשמע, ואז לכולם יש. ולא נראה לי שאני... ואיפה נמצא פלאגין כזה? תרשום הרובריין פלאגין בגוגל, מה אתה רוצה? זה לא יעבוד, זה לא עובד ככה. טוב, אני צריך עוד ווד. מה למה בחיים? זה יכול לקרות? חיים רק פלאגין. האמת היא נראה לי שאני נכין קצת לפידים. האמת היא אני הולך למיינינג. יצא פה שתי תפוחים מעץ אחד. יצא לי שתי תפוחים מעץ אחד. היה לי תפוח, אבל חשוב אולי שלא לקחתי אותו באינבנטורי שפיניתי משהו באינבנטורי. אני צריך טיפה אוכל. תקשיב, אני אשתול אולי נרבה אותם? אני אשתול לידינו גם את זה, סבבה? כן. אני מרבה נראה לי. הרבית כבר? הרבית? לא, אבל אני אקרות עוד. הם תינוקים. לא, אני צריך אוכל. נלך לצוד. הרגע עשיתי פה צ'יקן. איך יש לי 11 דקות? אוי, מתחיל להיות חשוב. אוי. נקרות עץ אחרון ואבוא. האמת אני אקרות עוד אחד. אני מחפש צ'יקנס. וכן ראיתי שם את הכל. הנה צ'יקנס. הרבה צ'יקנס. תהרוג אותם. למה יש פה רק צ'יקנים? למה אין פה תרנגול... למה אין פה פרות או חזירים? לא יודע, הייתי שנתי. אבל משהו טוב שיש כאן צ'יקן. הרבה צ'יקן. אמור להיות שם הרבה... טוב, אני בינתיים ממשיך. צ'יקן זה ממלא 3. אז תחשוב, אם נגיד עכשיו יש לי... נראה לי את הרצפה נעשה... מה לא קיבלתי? אולי עכשיו, נעשה- אוי, אולי נעשה... עכשיו יש לי 2 של עוף שאני אבשל אותם, זה יכול למלות לי 18. רגע, תקשיב, בוא נעשה את הרצפה מעץ שדר. מה? בוא נעשה את הרצפה מעץ שדר. מה נעשה? את הרצפה מעץ שדר. אולי אפשר, האמת היא זה... יש לי מלא עץ שדר, יש לי 2 סטקים וחצי. יש לך בעיה עם המיקרופון, אני לא שומע אותך. אני לא שומע אותך. אפשר מותר בזה. ביי.